שלום, ערב טוב. אני גם כותבת הספר וגם מנחה הערב כאן שהתחוללת. נפתח את הערב סמדר יערון, שאני מניחה שכולכם מכירים, שתפגע אותי בנוכחותה, זה לא משהו שהיא עושה בדרך כלל. לא נכון, כן נכון. והיא תפתח בקטע מתוך הספר. ערב טוב. לפני שאני אקרא, 2-3 מילים על המפגש שלי עם הספר. קודם כל תודה לספר שהפגיש אותי שוב עם אילנה אחרי שהמון שנים לא היינו בקשר. אני בשנים האחרונות לא קוראת ספרות יפה כמעט. הספר הזה הגיע אליי כזה בטיימינג מושלם. מה שהמם אותי בין השאר בספר זה איזושהי קורלציה שמצאתי בין הכתיבה של אילנה למה שאני עושה בתיאטרון, בפרפורמנס. גם מבחינת התכנים, גם ברמות ההתלהמות, וגם בתורט הנפלא. כן. וגם במשחק הזה, כל הזמן של המעברים האלה, הסימביוזה הזאת בין האישי לקולקטיבי, אישי לקולקטיבי, אישי לקולקטיבי. אז אני אתחיל מהקטע האישי. כמובן זה הפתיחה של הספר, המצמררת. לא ידעתי שאפשר להמשיך לאהוב את הבן זונה. הנבל, המנוול, החרא הקטן. לתומי חשבתי שאחרי כל מה שהוא עשה, אחרי השקרים, הבגידות, הניצול, ההונאה, ולא סתם שקרים לבנים חסרי חשיבות, ולא סתם הונאה, אלא שקרים נפתלים, נכלוליים, אכזריים שהוא שיקר לי, ולסובבים אותי בנחישות, בהתמדה, בלי שום בושה. אחרי כל אלה חשבתי, לא אוכל לאהוב אותו. טעיתי. על בשרי הבנתי שאפשר לאהוב גם את הנורא שבגברים. קיוויתי שאט אט תתחלף האהבה בזעם, הזעם בשנאה, והשנאה באדישות או בשכחה. היו לי כל הסיבות לתאב אותו, להרחיק אותו ממחשבותיי, לנקז את הארס שנמהל במחזור הדם שלי. הוא לא הגבר הראשון בחיי וגם לא האחרון. חשבתי ברגע של התרוממות רוח. הבן אדם הזה פגע בי פגיעה אנושה, חיבל בי, כי עקה את האישה שהייתי. הותיר אותי נכה מהבחינה הרגשית. אני קופצת רגע, שנייה. כן, זה עדיין בענייני האהוב, ופה וכאן באמת התורט. דמותה של אמא והשחרור שהשגתי לעצמי מכל מטלה שהשאירו אותי בזמן. בפעם הראשונה הרגשתי שאני בשלה לכתוב את החיים המחורבנים, החיים שאני חיה כאן ועכשיו. החיים במקום המזוין, בלי הבן זוג המזוין. כשמציתי את הכללות לאין עונות עברתי לקלל את חייו באופן כללי. רציתי להעמיד את הבן זונה במילים, אם לא במעשה. להרוג אותו בכוח הלשון, ללחוש לחשים ולצרף צירופים, לקלל אותו בשלט רחוק, לרצוח אותו בכלים פרפסיכולוגיים, שימות ממש, איחלתי לו, וירחש גופו ממוות או לאם. אם רק מת היה משחרר אותי ממנו. קיוויתי לאזור כוח, לרתום את כל האנרגיות שלי כדי להשמיד אותו אחת ולתמיד. להפסיק לחפש אותו בחוצות, לדכא את ההתעניינות שלי בחייו החדשים, שלא קפאו מיום שנפרדנו, אם כבר להפך. הבן זונה, חשבתי, אינו מבכה את אובדני, אינו אבל על כיליוננו. אנשים כמוהו אינם מסוגלים לכאוב. אנשים כמו בן זוגי לשעבר קופצים ישר לקשר הבא, לאישה אחרת שתציל אותם מעצמם. אנשים כמו בן זוגי ניזונים מהנשים שלהם, מוצצים אותן כמו שמוצצים לשד עצם, מרוקנים אותן כדי לחזק את עצמם.
אנשים כמו בן זוגי לשעבר זקוקים למסגרת של בית ומשפחה, כדי להמריא ממנה לחייהם האחרים המסתרים. ביקשתי לשחרר את הצביטה שבלב, להרפות, לנשום עמוק ולהמשיך הלאה. חתרתי להבנה כי אם המוות תמות גם לתקווה ולא יהיה למה לצפות. ואף על פי כן, המשכתי לקוות שלא ירחק היום, ובן זוגי יחזור לשתונותיו ויחזור אליי. קשיתי להבין כי כל המילים היפות שנאמרו לי במרוצת השנים היו מילות סרק. מילים שאין ולא הייתה מאחוריהן התכוונות. מילים מניפולטיביות שהצליחו להחזיק אותי בשליטה. אחרי כל פסקונת אני אומרת לעצמי לעצור, אני רוצה להמשיך, אבל אני אעצור. ויש עוד קטע לאחר כך של הקולקטיב, שגם אשמח לקרוא. תודה. תודה רבה מאוד, היי דפנה. ואני מזמינה את תמר מרינו, בבקשה. אני רוצה להתחיל מציטוט שלקוח דווקא לא מהעיר המזרחית, אלא מספר אחר. הכל הוא רכושם וקניינם, הרחובות, החנויות, הממתקים, כלי הרכב, בתי הקולנוע, בתי הספר, הנאומים, הספרים, הטבק, הקפה, המלחמות, הלילות הארוכים. נסי ילדה להשיג את גבולם, ומיד תראי כיצד הם מגוננים על שלהם בקמצנות, בלגלוג, בצרות עין, מזוינים בנשק סודי, מאומנים ויודעי קול, ומפתמים את ליבך בדחיות לעתיד מדומדם שאינך בטוחה כלל בקיומו. אז הציטוט הזה לא לקוח כאמור מהעיר המזרחית, אלא מספר אחר שאני מאוד אוהבת, ושנכתב לפני 50 שנה, ואני מתייחסת לספרה הראשון של רחל איתן, ברקיע החמישי, שאולי אחד מרומני החניכה, סמלה שלי עולה מהמסגן או משהו? הכניס אותי ללחץ האוויר, שלא תהיה לי פה סצנת מרלין מונרו פתאום. אז ברקיע החמישי של רחל איתן מתאר מעון לילדים עזובים בשם ברקיע החמישי, מין מיקרו-קוסמוס עצוב של החברה לא הישראלית, כי זה טרום הקמת המדינה, אבל רבות מן הרעות החולות של החברה הישראלית ושאותה אילנה ברנשטיין מתארת בעיר המזרחית מופיעות גם שם, כולל האלימות, הניצול, ההשפלה של נשים וילדות, וכמובן ההדרה של כל הלא מקושרים, כולל הגיבורה, הסופרת לעתיד. והסיבה שאני פותחת את דבריי על העיר המזרחית של אילנה ברנשטיין עם ברקיע החמישי של רחל איתן, היא שנדמה לי שיש איזשהו חוט נעלם שמוביל מברקיע החמישי לעיר המזרחית, שהוא באמת אולי אחד הספרים הפוליטיים ביותר שנכתבו בעת האחרונה, בדומה לברקיע החמישי שהיה אולי הספר הפוליטי הראשון שנכתב בישראל על ידי כותבת אישה. לא רק מפני ששני הרומנים האלה מתארים בישירות חסרת פשרות את חוויית עמידתה של אישה ישראלית מול מה שמכונה היום האליטות, ואילנה ברנשטיין הייתה מכנה במידה רבה יותר של דיוק, אני חושבת, האבות. אלא גם מפני שזרעי הפורענות שנטמנו על ידי האבות שאיתן מתארת הם בדיוק אלה שנושאים את פירותיהם המבאישים בעיר המזרחית, מבאישים אולי אפילו יותר ממה שרחל איתן עצמה דמיינה. אם ברקיע החמישי, כמו רומנים נוספים שנכתבו על ידי נשים לאורך שנות ה-60, ה-70, ה-80, נגעו בחוויה הנשית של העמידה חפוית הראש, ההמומה, המושפלת מול בעלי הכוח, ותמיד מהצד של המודרים, של המקוללים, של היתומים. הרי שאילנה ברנשטיין כותבת על אישה שהיא ממבט ראשון, מה שנקרא קרובה לצלחת. ביתו של ראש המעבדה האנושית, בת זוגו של צייד מטעם השלטונות. היא נמצאת במרכז, היא לא נמצאת בצד, רק על מנת לגלות שזה אולי העונש הנורא מכל. כמו מוטל בן פייסי החזן, שמצהיר אשראי כיתום אני, גם הגיבורה של אילנה ברנשטיין מגלה שעדיף כבר להיות יתומה
מאשר להיות זו שיודעת, וכאן אני מצטטת מתוך העיר המזרחית, שאבא הוא פושע מלחמה, מחסל המונים שזכה לתהילה. הפשעים שביצע בצעירותו, מעשי רצח של ילדים חפים מפשע, שהוכרזו מיד כאויבי המדינה החדשה, זיכו אותו בכסף רב. לא רק בכסף זיכו אותו מעשיו, אלא גם בכבוד ובהוקרה. אבא מצפה להערכה עד עצם היום הזה בזכות אותם מעשי נבלה שביצע, מעשים שבזכותם, כך נדמה לו ולשכמותו, ניתנה לנו הארץ הזו. ובאמת הרומן המטריד ואוכר השלווה הזה מספק מבט שהוא לא מבט מבחוץ, אלא מבט מבפנים, מתוך לב המאפיליה. דווקא הקרבה לבעלי הכוח, קרבה שאילנה ברנשטיין לא מכחישה גם את המשיכה וההרצה שכרוכות בה לצד הבוז והתיעוב, היא עמדת המוצא של הרומן הזה. הכלכלה של המקום הזה, זה שוב ציטוט, אצלי בידיים, אמר לי כשנפגשנו לראשונה, ואף על פי כן הוא מצא חן בעיניי. על אף הזכיחות, על אף היעירות, על אף הכוחנות, על אף הסלידה שיש לי מאנשים כמוהו וכמו אבא שלו מנהלים את המדינה הזאת. סלידה מהם ומאנשים שהם מייצגים. אני מתאהבת בכל גבר שאני פוגשת. אז אני מתאהבת בכל גבר שאני פוגשת, אומרת הגיבורה של ברנשטיין, אבל באופן מפתיע האהבה הלא עיוורת הזאת חפה מכל קורבניות. הלו?